הנה זכינו. הפרשה החשובה, פרשת תרומה, כל עניין המשכן, 20 קרש, שאת זה, את המשכן, הקרשים למשכן, נטע אותם אברהם אבינו עצי ארזים בבאר שבע, ושם היה מתפלל יום יום אברהם אבינו על העצים הללו, מוריד דמעות, משקיע אותם בדמעות, ויצחק אבינו אחריו, ויעקב אבינו הוריד את הארזים האלה למצרים ונטע אותם בארץ גושן. כל זה למה? כל זה לקחת אותם, אמר לבניו, כשיצאו בניי ממצרים ייקחו את זה איתם, לעשות מזה משכן שתשרה שם השכינה. זה המטרה, וכך היה. לקחו את הארזים האלה, ואלה עצי שתים עומדים שהם באו, שנטע אותם אברהם, יצחק, יעקב, התפללו עליהם, כי למעשה הלא כל הכסף והזהב שהיו צריכים, והבשמים וכל מה שצריך למשכן, הביאו אותם העננים. גם את העצים יכולים להביא עננים, או לא משנה באיזה דרך. מה, אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, כן, קרשים, קרש, אותיות קשר, צריך לקשור אותנו. הם היסודות של עם ישראל, הקרשים הללו, היסודות של המשכן. את המשכן, היסוד, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם מקדש, ושכנתי בתוכם, זה יסוד של עם ישראל. צריך על זה להיות קשר לאבות הקדושים, לדעת שעל זה בוכים. מה, איך בשביל זה כתוב? ועשית שיניים קרובים זהב. צריך שיהיה זהב טהור. כל הכלים של המשכן, אם אין זהב עושים מכסף, עושים מנחושת, אבל הקרובים רק זהב טהור, רק. אלה הקרובים זה הלומדי תורה, זה התינוקות של בית רבן שיושבים, צריך זהב טהור, לתת להם זהב טהור, הכל נקי, אלא כפורת יהיו פני הקרובים. כל המטרה זה התורה, כל המשכן, כל העולם כולו, בשביל שהקדוש ברוך הוא יעשה מקדש ושכנתי בתוכם. הכל בשביל המשכן, כל המקדש בשביל קודש הקודשים. כל קודש הקודשים זה המטרה, זה התורה. זה למדנו בפרשה, בפרשת תרומה. תורה מם, כל המטרה זה התורה, זה שני לוחות הברית שמונחים בארון, זה המטרה, המטרה שלהם. עכשיו, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. אתם יודעים, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה, משה רבנו, אתה תצווה, אתה המלך, נותן לך את הכוח. כי למעשה, אתם יודעים, פרשה מעת, מזמן, כותב הראש, כל הפרשות שבתורה, מאז שנולד משה, עד משנה תורה, ספר דברים, אין פרשה שלא מוזכר שמו של משה רבנו. הפרשת תצווה לא מוזכר שמו של משה רבנו. איך זה? אלא אומר הראש, שמעתי, כי בגלל שאמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחה לעם ישראל על העגל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, איך זה אפשר? אני הוצאתי אותם ממצרים, היו עבדים, הם ראו 10 מכות, ראו קריעת ים סוף, ראו מתן תורה, הולכים עושים עגל? עבודה זרה? איפה הבושה? אומר רבנו שם, תמחה להם. ואם אין,
מחני נא מספרך אשר כתבת. אתה יודע מה זה משה רבנו? מוסר את נפשו לכלל ישראל, מסירות נפש שאין כמותה. זה מדרגה עליונה מאוד. אם אתה לא מוכר לכלל ישראל, למה לי חיים? לא רוצה חיים. היה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, אני שקול כנגד 60 ריבון נשמות של עם ישראל, ולכן מחני נא לבדי, עזוב את עם ישראל. היה איזה רועי נאמן היה משה רבנו, אומר לקדוש ברוך הוא. אבל מה? משה רבנו, אתם יודעים, כלילת חכם אפילו התנאי באה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יעשה לפנים משורת הדין, אמרת מחני נא, אני פרשת תצווה, הכללה עשתה רושם, פרשת תצווה לא יכתוב את שמך, בזו להוציא אותך. חס שלום, עם מחנה, אבל פרשת תצווה לא יהיה כתוב שמו. לכן לא מוזכר שמו של משה רבנו. למה? כלילת צדיק, כמו שכותב בזוהר, כביכול משה רבנו קילל את עצמו מחני נא. אומר רבי יוסף חיים, מחני נא מספרך, אומר מספרך, מספר כף, מספרך, ספר כף. למה? פרשת תצווה היא פרשה הכף. יש בספר בראשית 12 פרשיות, ופרשת תצווה היא פרשה השמינית שבספר שמות. 12 ו8, 20. ספר פרשת תצווה היא פרשה 20. עד עכשיו למדנו 20 פרשיות. איך אנחנו יודעים אותם? יודעים מה כתוב כל מילה במילה ברש"י? אז זה העיקר. העיקר אמר לו, מחני נא מספרך, התכוון, אין מה לעשות. וגם משה רבנו היה לו עוד כוונה. משה רבנו אומר הגר"א, בדרך כלל, תמיד בפרשת תצווה זה פתילת משה רבנו. הצנה זה יצא פרשת תרומה. אז יש אדר א', יש אדר ב'. אבל תמיד פרשת תצווה, בדרך כלל, בשנות רגילות, פרשת תצווה זה הפרשה של משה רבנו, 7 באדר. אז לכן אומר לו, מחני נא מספרך, הפרשה פטירת משה רבנו. בשבוע שזה הסתלק משה רבנו למרום. לכן לא הזכיר שמו בפרשה. איך כתוב? אין שלטון ביום המוות. אבל משה רבנו הייתה לו עוד כוונה. אומר ריבונו של עולם, זה כל זה הפרשה. זה הבגדים של אהרון, אבני החושן, אבני האפוד. כל בגדי אהרון לכבוד ולתפארת. כל זה אני הייתי צריך להיות כהן. אבל בגלל שאמרתי לך, אמרתי שנחנה ביד תשלח, לא רציתי ללכת. אמרתי לו, אהרון אחיך היה לוי, עכשיו אהרון הוא יהפך להיות כהן. איך זה? שני אחים במשפחה, ראית אחד משפחתו כהן, אחד משפחתו לוי? הוא אמר לו, אתה תהיה לוי. למה אמרת לי ככה? אהרון יהיה. הוא אומר, נכון ריבונו של עולם, אהרון יהיה כהן על הרסי ועל העיני. אבל אני לא רוצה לתת לו את כל הכבוד עכשיו. תמיד אני מוזכר, עכשיו הוא הכהן. אין כמו אחי אהרון. הוא יהיה הכהן, כל הבגדים, הכל רק הוא. אני לא מוזכר בפרשה הזאת. זה פלא פלאות. אבל מה? צריך תמיד אדם לידע, מפה נלמד מוסר גדול. רבותינו אמרו, אסור, הזהרה לאדם, אסור לקלל את עצמו, אפילו התנאי. יש ממונה בשמיים, מצפה לאדם מתי יקלל את עצמו. מיד שמקלל, אומר הזוהר, על זה אומר דוד המלך, בתהילים, זה זוהר מביא. אמרתי, ישמרה דרכי מחטוא בלשוני. ישמרה לפי מחסום, בעוד רשע לנגדי. זה הרשע העליון. מחכה המלאך הזה, מתי הממונה הזה, מתי זה יקלל את עצמו, טק, תופס את זה. צריך, איך כתוב, פרית כרותה לשפתיים. שמעתם לפני 60 שנה, יש בפתח תקווה בית קברות סגולה. לפני 60 שנה חנכו את הבית הקברות הזה,
היה שם חברה קדישא שעשה לזה, חנך את זה, אמרו מעניין מי יקבר ראשון, דיברו ביניהם. אחד מהם בצחוק אומר שהוא יקבר ראשון, לא אכפת לו להיות נקבר ראשון. יומיים שלוש נפטר, פתאום מי? והוא קברו אותו ראשון. עומד פריט כרותה לשפתיים. מה תדבר? אסור להוציא מהפה. יש לפעמים הורים מקללים את הילד שלהם, לא לקלל. מקלל את עצמו, אתה מקלל את הילד שלך. הרגיז אותו, מקלל, אתה קלל. למה? ברית כרותה לשפתיים, חס ושלום. שלא יתקיים הקללה. תמיד אתה רוצה לקלל, תברך. במקום תצעק עליו בקללה, תצעק עליו בברכה. תברך אותו. במקום ימח שמח, ישמח שמח. כן? ישמח שמך, נגיד לו. שתשמח כל הזמן. לא יגיד לו, יקלל חס ושלום. היה הגאון מווילנה, אומר אפילו שלא נזכר שמו של משה בפרשה הזאת, אבל יש בה בפרשה הזאת 101 פסוקים כנגד מיכאל שהוא הכהן העליון. אבל משה, אם תמלא אותו, המילוי של משה זה 101. מם. שין, המילוי של זה י' ונון. כמה נהיה 60 ועוד מם זה 100. אחר כך א' 101. זה המילוי, ככה אומר הגאון מווילנה. אבל משה זכה. איזה זכות הייתה לו, שהקדוש ברוך הוא אהב אותו, משהו לא רגיל. בכל זאת אומרים רבותינו, סיום הפרשה הקודמת זה נחושת. התחלת הפרשה הזאת, ואתה. נחושת מרמז על הגיל, אומר הרב מגלה עמוקות, מגלה את הגלגולים של משה רבנו. נוח, נחושת אותיות נוח, שת, משה. ואתה זה משה. למעשה ראשי תיבות משה, משה בא לתקן, משה שת הבל. הוא הבל, הוא שת, בן אדם הראשון, הוא משה. אבל גם בא, אומר הזוהר, בא לתקן את נוח. למה אתם יודעים, נוח, כתוב, המבול נקרא מנוח. למה? כתוב כי מנוח זאת לי, שנשבעתי מעבור מנוח על הארץ. אז רבותינו שואלים, מה זה הפוך? נוח זה מנוח. נוח הציל את דור המבול. הוא, כשהוא אהב אותו ועשה לו טבע, אומר לו, אומר הזוהר הקדוש, אומר בפרשת נוח, הוא כותב שנוח היה צריך להתפלל על בני דורו. למה? בשעה שיצא נוח מן הטבע, ראה את החורבן הגדול, התחיל לבכות, אמר ריבונו של עולם, נקראת רחום, היה לך לרחם על בריותיך. אומר לו, רעיה שתיה, עכשיו אתה, אני חיכיתי לך 120 שנה, תתפלל, לא התפללת. עכשיו אתה אומר לי, היה לך בונה מזבח, מקריב קורבן, הוא אומר לי, היה לך לרחם? איפה היית? לכן, כמה שלא התפלל על בני דורו, נקרא מהמבול על שמו, מנוח. בא רבנו הארי כותב בשער הליקוטים, כדי לתקן בגם זה, התגלגל נוח את ניצוצות שלו במשה רבנו. על ידי שהתפלל במשה בחטא העגל, מסר את עצמו, זהו מתקן. מה אמר? מחני נא. מחני, אומר רבנו הארי, מנוח. תהיות מחני, מנוח. הוא בא לתקן מה שהיה במבול, מה שעשה נוח. עכשיו הוא מוסר את עצמו, מחני נא מספרך. הגאון חידה אומר גם מחני נא, מנוח אני. בזה תיקן משה רבנו דור המבול וחטא העגל. היו דנים, פלא פלאות. איזה זכות הייתה לו. לכן אחרי חטא העגל אמר לו הקדוש ברוך הוא, תבנה לי משכן. אתה תהיה כמו נוח, אתה תעשה משכן שיעיר את העולם, שיחבר את כל הנשמות, שהכל קשר אחד. נוח הציל רק את עצמו ואת אנשי ביתו, את הילדים שלו, בשביל לבנות את העולם מחדש.
אבל אתה תאיר לעולם, הפוך. לעומת המשכן, הוא הציל רק יחידי סגולה מהמבול, אבל אתה תציל את כל עם ישראל. פלא פלאות. ולכן אומר רבנו הארי, שבאמת משה רבנו היה גלגול גם של הבל וגם של שת, בני אדם הראשון. כמו שכותב המגלה עמוקות, הוא כותב את זה, נחושת, וכל תדות לחצר נחושת, והמילה הראשונה, ואתה. זה בא על הגלגול השלישי, שזה משה. שזה כתוב, אומר דוד המלך בתהילים, יופייפית מבני אדם. זה נאמר על משה. מבני אדם, זה הבנים של אדם הראשון. זה הבל ושת. יופייפית מבני אדם. וצק חן בשפתותיך. חן זה נוח. אז העיקר, משה זה משה שת הבל, זה העיקר. ומה עם הבל? נוח? כבר משה תיקן את נוח. לא צריך. ברגע שמסר את עצמו על עם ישראל בשביל המבול, אז כבר תיקן את הכל. עכשיו, מה שאנחנו צריכים זה שאדם ידע תמיד שומר פיו, עוד נלמד על זה היום, שאדם ישים מחסום לפיו. והיה פירושו בתוכו שפה יהיה לפיו סביב. צריך להיזהר, לא לדבר. העיקר מה ציווה לו הקדוש ברוך הוא? ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור. אתם יודעים, זה פלא, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. פרשת קודמת, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת וטחנת וארגמן. שם לא אומר לו אתה תצווה. שמן זית אומר לו אתה תצווה? מה זה שמן זית תצווה? למה כמה עולה שמן זית? זה עולה זהב, כסף? שמן זית זה זון. שמן זיתון. נכסה כסה, להשיג שמן זית. תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית. אלא, העניין הוא שבני אדם אוהבים לתת בשביל בניין. אבנים, ודברים יפים לבניין, כל שיש, כל מיני דברים לבניין רוצים. אבל לתת לתלמידים הלומדים, שיש שמן זית זך, לתת הישיבות, לפרנסה יומיומית, אין שכל. לא רוצים לתת. לכן אומר לו, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. אתה משה, אתה מלמד את עם ישראל תורה, ויקחו אליך שמן זית זך. בישיבת פורת יוסף היה אומר ראש הישיבה, שמן זית זך כמתהיה פורת יוסף. צריך לתת את הפלוס לישיבת פורת יוסף, שיוכלו להעמיד תלמידים. אבל זה דבר גדול, שאדם יודע איפה לשים את הכסף. לפעמים אדם רוצה רק בניינים. לא בניינים, גם טוב, אבל העיקר זה לתת לתלמידים שמן שיוכלו לראות טוב, השמן מאיר, שיוכלו ללמוד, שכל בוקר יאכלו שמן זית עם זעתר. זה האוכל שאוכלים. לעשות צדקות. איך היה רש"י, מסופר עליו, היה רוצה לראות על יד מי יהיה השכן שלו בגן עדן, איפה הוא יושב, מי השכן על ידו. התפלל לקדוש ברוך הוא, אמרו לו בחלום, אתה תשב על יד אברהם בן גרשום מברצלונה. ברצלונה זה בספרד. רש"י היה בצרפת. היה מעניין אותו מאוד לראות את הבן אדם הזה. אמר אני נוסע לספרד, לברצלונה, היה זקן. נסע. כולם הכירו את רש"י, היה מפורסם בעולם. הגיע לברצלונה, לספרד, בתהום כל העיר. אמרו לו, מה צריך כבודו? הוא אומר, אני רוצה להתארח בבית של אברהם בן גרשון. הם לא מכירים, יש דון אברהם בן גרשון. הוא אומר אצלו,
לא משנה, דון, שיהיה דון. האדון היקר הזה, בסדר. אני רוצה אצלו. לקחו אותו לבית שלו, מה זכיתי? תפדל. הלוואי, מה זה רע, רש"י, אושר כזה בעולם לא רע. איזה ארמונות, איזה... אמר, אושר כזה, אדם לא כדאי לו להשתמש בעולם הזה. ומה זה, אדם מפסיד את העולם הבא שלו. אומר, מה, על יד זה אני אשאר? טוב, אמר, אני אשב פה, נראה מה עושה הבן. רואה, כל צהריים, באים אליו, סיפרו לו, כל צהריים באים אליו, קהל אדיר. כולם עומדים בתור. רוצים, הוא נותן להם, כל אחד מה צריך? זה אומר לו, היום אני רוצה לחתן, כך. זה אומר לו, אני צריך בגדים, כך. זה אומר לו, צריך עכשיו אוכל. מה שאדם צריך. באים תורות ארוכים, טק, וחלק לכולם. מקבל שעה, שעתיים, חלסנה. כל יום. הוא אומר, איזה זכות יש לאדם הזה, אבל כשהיה שם רש"י, לא אותו, באה אחת אלמנה, אומרת, אני לא רוצה כסף, יש לי לדבר איתך איזה דבר. אומרת, תדברי. אותו יום, לא היה זמן, לאותו זמן, השבוע שהיה רש"י, לא היה זמן, למה? חיתן את הבת שלו. הכינו הכל, מה זה עולמות? לכבוד החתונה. אלמנה אחת באה, אומר, אני רוצה לדבר איתך. תשמע, אדוני, יש לי בעיה גדולה. מה? כן, דברי. היא אלמנה, הבעלה לא מזמן נפטר. יש לה כולם ילדים קטנים. אין לו את המחלה, איזו מחלה קשה מאוד. והלך לבית עולמו. כולם אצלה ילדים קטנים, לא יודעת מה לעשות. ובעלה לפני שנפטר, הרס את הבת שלנו עם איזה חתן טוב והכל, מידות טובות. והחתן ברח, הלך למקום אחר. ואני בוכה. מה אני יכול לעזור לך? אני אגיד לך מה אתה יכול לעזור לי. החתן, זה שעומד להתחתן הלילה עם הבת שלך, זה התארס עם הבת שלי. ברח. למה? מצא כסף אצלך. ברח מאצלי. ורש"י גם שומע את זה. עכשיו הוא אומר, מה יעשה זה? אמר, תשמעי, שמעתי, אני אטפל בעניין. אחקור ואטפל. שאל באמת, אדון הזה, אברהם בן גרשום, שאל וזה ראה, כן? לא דיבר עם החתן. קרא לאלמנה, קרא לבת שלה, נתן להם כסף, את הקלה. דיבר עם הבת שלו, אמר לה לא להגיד שום דבר. מה זה הלביש את כל המשפחה? הכל. מה עשה? הוא בא לחסות פני הקלה, לראות את הקלה. וואי, התחיל לצחוק, זה לא זאת! זו הקלה, בית טובה! אומר לו, זאת הקלה. אל תדאג. אמר, אבל אתה אהבת אותה, נכון? אני אוהב אותה, כן. למה עזבת אותה? כסף? אמר לקהל, תשמעו, הוא בא, רוצה את הבת שלי, אבל הוא התארס עם הבת הזאת. היום ידעתי, הבאתי אותה. ואני מבטיח לך, אתה כמו הבן שלי. כל מה הבטחתי לך בנדוניה, כל פרנסתך, כל הכסף שאתה צריך זה אני. אתה תתחתן איתה כמו התחתנת עם הבת שלי, אין הבדל, עוד יותר טוב. אתה תפרנס את כל התינוקות. הכל על חשבון הברון דון אברהם בן גרשון. הכל יש לך. כל מה אתה צריך תקבל. תחתן איתה, כי בין כה אתה אוהב אותה. אז הנה החתונה, והנה הכל מוכן, והנה הקלה. תפדל. הבת שלי מסודרת, אל תדאג לה. כל אחד יבוא הזיווג שלו מן השמיים. ראה את זה רש"י, אמר עכשיו הבנתי. איזה בצל החוכמה, בצל הכסף. נכון, אין כמו לימוד התורה, אבל זה, כל מה שיש לו מוותר בשביל התורה. בשביל לקיים את המצוות, זה הזכות הגדולה.
זה פלא פלאות. איך אדם ככה, ויקחו אליך שמן זית, אדם חושב לעשות לו בניינים, לא. זה לשבת, לתת כסף ללומדי תורה, לתת כסף ליתומים, לאלמנות, לסדר את כל העניינים, בפרט אם גם הם, תקח אותם, שילמדו תורה. יש יותר טוב, יש אחד יותר טוב מזה? אין, בעולם. אבל מה? צריך לדעת, בשמן, אנחנו היום אין לנו בית מקדש, אבל כל אדם צריך, רבותינו אמרו, תצווה, גמטריה, נשים צווה. שהן צריכות להדליק נר תמיד, גמטריה שבת. להעלות נר תמיד. בזכות הנר, יזכו בבנים מניצוץ משה רבנו. ויקחו אליך שמן זית. אם אדם לא מדליק בשמן זית לכבוד שבת קודש, מאיר את הבית, צריך יזכה לבנים ניצוץ של משה רבנו. צריך לדעת, כתית למאור. איזה זכות זה? זה לא דבר פשוט. איך? דיברנו על רש"י, איך זכתה אמו של רש"י בבן כמו רש"י? והייתה זהירה מאוד בהדלקת נרות שבת. פעם אחת בערב שבת, לא היה להם כסף לקנות שמן. בעלה לא היה בבית, מכרה כל מה שהיה לה בשביל לקנות שמן. את הצעיף שלה, את הכל, שיהיה לה שמן. לכן, מה אדם יעשה? תמיד ייקח שמן זית הכי טוב. ופמותים הכי יפים. מכסף טהור. אם הוא רוצה 2, הוא רוצה 7, יעשה את זה כל כך יפה, וישים לזה מקום יפה בבית. לפעמים על השולחן אי אפשר, למה? יש תינוקות. יעשה לזה פטרינה יפה, בצד דרום, שם המנורה בדרום, והוא הבא על השולחן בצפון, יישב בצפון, מולו תהיה המנורה הזאת, שם פמותים יפים, זה מקבל בחינם בנים צדיקים, על ידי זה שהוא עושה. יבריק אותם תמיד, ישים עליהם כוסות יפות, למלות אותם בשמן זית זך, עם פתיליות שמושכות יפה את הפתילה, והבעל בעצמו יסדר יפה את הנרות הללו, את הפמות עם הנרות, ויעשה יפה. לכן ניקח לו 5, פמותים של 5 גדול, לא יקח קטן של תינוקות, כסף טהור, אם יכול מזהב עוד יותר טוב. 2 פמותים עמודים עומדים, ישים אותם עם שמן זית כל שבת, והוא מכין את זה לשם ייחוד, לשם ייחוד של הפלא יועץ. הביא את זה ספר אור השבת של הישיבה. יגיד לפני כן לשם ייחוד, בא לשים שמן זית והכל, ואז הוא מכין את זה לאשתו, היא באה, איזה תפילה אומרת על הנרות, איך היא מדליקה, והיא בוכה לקדוש ברוך הוא, שייתן לה ילדים שיאירו עיני ישראל באור תורתנו. איזה זכות זה. זוכה לבנים תמיד, אדם שרק מתחיל את זה ביום שישי, ומסדר את השולחן יפה לשבת, אומר שהילדים שלי ישבו פה בשבת, איך אני אכין להם, והוא מכין דברי תורה, לא סתם. איך לדבר להם, איזה מעשיות לדבר איתם, איך למשוך את הלב של הילדים בדברי תורה. הבית אחרת לגמרי. אני פעם התארחו אצלי, איזו משפחה באה, לא היה להם איפה לעשות בר מצווה לבן שלהם, הם מניו יורק. במוצאי שבת באו אצלי לבית. אז אני דיברתי איתם שישימו את הילדים בתורה. אומרת לי האישה, אתה יודע מה הולך אצלי? כל ליל שבת, איך אנחנו מדליקים מנרות? משהו לא רגיל. באמת, בעלת צדיק, ראיתי אותו, הוא נראה מודרני כזה ושמח, אבל צדיק. היא אומרת, תראה אותנו ככה. אני, מנה ראשונה שלי, כל ילד מקבל על הצלחת, זה במקום להשים, שמים שם, זה, מה זה נקרא? מפיון. המפיון היפה, זה נייר יפה, מגולגל, קשור בזהב כזה, בחוט זהב. מה יש בפנים?
דברי תורה. זה, פותחים את זה, הילד פותח את זה, דברי תורה. ככה הם אומרים לי. נהניתי מזה. כנראה בפנים גם היא שמה לו איזה ממתק כנראה. אבל זה זכות. שאדם מסדר את הכל לשבת, הילד שרואה את זה, זה זכות גדולה. לא סתם נרות שבת, להעלות נר תמיד, זה לא צחוק, שמזית זך. כתית למאור, להאיר את השבת. גם, אני פעם הלכתי לאיזה בית, ראיתי אותם יושבים בפינת אוכל, לא בסלון, יש להם סלון, עם שטיח. איפה הם יושבים לאכול סעודת שבת? בפינת האוכל. תגידי, אתם משוגעים? הבעל היה חולה, לא מרגיש טוב. במחלה קשה, נכנסתי להם בליל שבת, אני רואה אותם יושבים בפינת האוכל, מה זה? איפה הלוסטרה הגדולה? שמה, עם הקריסטלים. איפה זה, בשביל מה זה עשוי? כל השטיח הזה, והשולחן היפה, רק לשבת. לקחתי להם את הכל, אמרתי להם, אתם רק תשבו פה, לא ידליקו אפילו את האור שם. אמרתי, שבת אתם תשבו פה, שבת הבאה, תדליקו פה את כל האורות. אסור לשבת פה. שבת יושבים בסלון, מקום הכי יפה, כבוד שבת, אור, שבת. אבל הזה נהיה בריא. מה אתה יושן? יושב פה בחושך? מה אתה יושב בחושך? באור. יושב באור. יפה. אשתך מפריע לה שללכלך את השטיח, תוציא את השטיח הזה. ובשבת תקנה לה זה, ויש כזה שואב את כל הלכלוכים. תשאב לה את זה, מה יכול להיות? יתלכלך תקנה חדש. מה קרה לך? שבת מלכתה. בשביל מי אתה עושה את זה? אתה חושב שיבוא אליך איזה... בסדר, יבוא אליך אורח, תתן לו גם כן. אורח דבר גדול. אבל העיקר זה השבת, השבת המלכה. תעשי לו יפה. זה עולם אחר, שאדם מכבד את השבת, את החג, ילדים. רואים עולם אחר. כל החיים שלהם נהפכים לאחרת. הם גודלים באווירה הכי יפה. מה זה לעשות ככה סתם? לא! אומר, אתם יודעים איך זכה אביו של רש"י, כמו שאמרנו בשביל הנר שבת, גם רבותינו אמרו איך זכה, אומרים על זה, אביו של רש"י לבן כמו רש"י, איך? פלא פלאות, אומרים שהוא היה סוחר של מרגליות, והמלך, היה לו עין לעבודה זרה שלו, ועבדה לו, נפל העין נאבד, לא מוצאים את זה. אשכנז אומרים, מה נעשה עכשיו? מאיפה להביא? חפשו, אמרו ליהודי הזה, יש לו אבן, שצריך לה לעבודה זרה, אין כזה. וואחד. באו אצלו, הראה להם, אומר, תשמע, המלך חייב, אז אתה תבוא. הוא אומר, בסדר, אם אני צריך להביא את זה, את האבן הזאת, זה הרבה כסף, אבל אני בא. מה שיגיד לי, כמה שירצה המלך, מה שאומר לו, ייתן לך מיטב. רוצה את זה לעבודה זרה שלו. זה העין שלו, של פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים שלהם ולא ישמעו. לא שווה שום דבר. רש"י נוסע איתם באונייה, ללכת למלך, אבא של רש"י. אומר, איך אני אעשה דבר כזה? אני אתן עין לעבודה זרה, חס ושלום. אז הוא בדרך מראה להם את זה, וכאילו הזיזו אותו, והאבן הפיל אותה, איבד אותה לים, התחיל להרביץ לעצמו, מה עשיתי? הוא בכוונה איבד את זה, אבל הוא עושה הצגה, אל תדאג, טוב, הוא היה בוכה, מה אני אעשה עכשיו? איך? וזה, גם בא למלך, המלך ריחם עליו, נתן לו הרבה כסף, וגם מהשמיים אמרו לו, אתה איבדת את האבן הזאת, סימאת את העין של עבודה זרה, אנחנו ניתן לך בן שיעיר העיניים של כל עם ישראל. איתה מה זה? בית תמיד חכם. איזה זכות? יש כזה זכות בעולם שאדם יש לו בן כזה, אין כזה דבר. זהו זה.
זהו, הגמרא אומרת, אתה רואה שמן זית בחלום, יצפה למאור תורה, שנאמר שמן זית זך, כתית למאור. מאור זה התורה, המנורה היא משל לתורה, מקור החוכמה, פלא פלאות. אלא אמרו רבותינו, רוצה להחכים ידרים, מנורה בדרום, אז לכן בשבת ישים את כל הפמוטים שלו היפה, יעשה להם כזה ויטרינה מיוחד, כל הפמוטים שם עובדים כמו, מה זה, אריות, איזה יופי, וישים שמן זית יפה, משהו יפה יפה. פלא פלאות. אז זהו, צריך, בזה זוכים לתורה. אדם שרוצה לזכות, שהוא יזכה לתורה, בניו יזכו לתורה, זה האישה מתפללת בהדלקת בשמן זית זך, כתית למאור, זה זוכים. גם אתם יודעים שהשמן הוא עושה זיכרון. הזית משכח, אבל השמן מפקח. רבותינו אמרו, על ואתה תצווה, אומר הידוע, יש איך אדם יזכור את התורה, יש כמה עניינים שאדם יזכור את התורה. הדבר הכי פשוט, שאדם יחזור 101 פעם. למה? רבנו ארי כותב בשער רוח הקודש, ובשער המצוות יש גם, הוא אומר שיש קליפה שהיא משכחת את הלימוד. הקליפה הזאת קוראים לה מס, מם סמך. בשביל למחוק אותה, להתגבר עליה, מס זה 100. אם אדם חוזר על הלימוד שלו 101 פעם, יתגבר עליה, אין, לא יכול לשלוט עליו, אז הוא יזכור את כל הלימוד שלו, הוא לא שוכח. כל דבר שאתה לומד, למדת היום דף, תחזור על דבר 101 פעם. לכן כתוב, איך אמר לו? הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל. תצווה, תלמד, צווה. תף תלמד, צווה, צדיק, 90, ו' 6, 96, עוד 5, 101. ואז לא תשכח. כמו שאמרו רבותינו, כי הוא ציווה ויעמוד. אם ציווה, צווה, צדיק ו' ויעמוד. זה 101. 101 פעם אדם לומד, לא שוכח את הלימוד שלו. אני הייתי מתפלל פה רב שרעבי. אני יודע, כל הרמב"ם בעל פה. מורס אותו, ריבונו של עולם. אחר כך רצינו לראות אם הוא יודע גם כל הכסף משנה ולחם משנה בעל פה. אמרנו לו, רוצים, כל 4 שנים מסיימים איתו הרמב"ם. רוצים ללמוד עם כסף משנה. הוא אומר, איך אתם לא יכולים? את זה אתם לא מבינים. לחם משנה, כסף משנה? לא, כבוד הרב, תנסה אותנו. טוב, יאללה. איזה כמה חודשים למדנו לחם משנה וכסף משנה. כל בעל פה. איפה שהיית, אף פעם הוא לא מלמד עם ספר. שאין אותו, איך כבוד זה יודע, כל זה בעל פה. הוא אומר, אני הייתי, הולך לרב ללמוד, מכין את הלימוד 60 פעמים. חוזר 60 פעמים. איך אתה רוצה? אני אשכח. בעולם לא אשכח. מכין 60 פעם, חוזר 60 פעם. זה צריך סבלנות של ברזל. עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. בשביל זה אמרו רבותינו, אשרי מי שבא לכאן, ותלמודו בידו. לכאן, למתקף 50. א', 51. נון, 101. אשרי מי שבא לכאן, ותלמודו בידו. זה אומר בעל הטורים, על הפסוק, והנה מלאכי ילך לפניך. מלאכי, גמטריה 101. מי מלמד? כמה ייקח? 70. א', 71. כ' ביוד עוד 30, הנה, מלאכי. אומר, זה מיכאל, הוא הולך. פלא, הוא אומר, על זה נאמר, ישקני מנשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין. פיהו 101. מי שהטריח את הפה שלו בשנה 101, ישקני. איזה זכות זה.
לא ישכח לעולם. איך זה הולך? אמת. הנה מלאכי, ילך לפניך, ילך גמטי ההלכה, חוזר עלי ההלכה הזאת 101 פעם, לא ישכח את ההלכה. וגם על זה אמרו רבותינו, והחוכמה מאין תימצא, מאין מם, א', י' ונון, 101. אתה חזרת 101, קיבלת. יש מלאך הממונה על הזיכרון, שמו זכר. מלאך הממונה על השכחה, שמו שכח. כמה הבדל ביניהם? רש ושין, 100. זה זכר, זין וכף. זה שכח, חטא וכף. כמה אתה תוסיף עליהם? 101. לכן אומר לך, תחזור 101, תכניע את המלאך שממונה על השכחה, שכח. תכניע את הקליפה הזאת של המס. שזה צריך, אדם לא ימהר. צריך ללמוד בסדר, יחזור. לא חושב, אדם לומד פעם, פעמיים, כבר אין לו כוח לחזור. אדם נעמן יולד, ללמוד על מנת ללמד. העמלה של התורה זה לחזור. ועוד פעם לחזור, ועוד פעם לחזור, ועוד פעם לחזור. כי אדם רוצה ללמוד חדש. לא. תחזור. וזה לא קשה, אם אדם מבין טוב, למד את זה טוב, הבין טוב, הולך בדרך חוזר, הולך עוד הפעם חוזר. במוח שלו חוזר, הולך לישון חוזר. שוף השבוע חוזר על כל הלימוד, בסוף יצא לו 101 פעם. לא קשה. זה הולך מהר. כיוון שהוא יודע את זה טוב טוב, את הדף הזה, חוזר. זה נחשב לו במוח שלו עמוק. ואז, משך הזמן, משך היום חזר על זה 50, 60, 70 פעם. לאט לאט, ויראה שזה ילך לו, לחזור 101 פעם. בחלומות הוא ישכח. אין לשכוח. הגר"א אומר, שירת הבריאה, ציפורת כרמים, היא אומרת, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. זה השיר שלה, של ציפורת כרמים. אומר הגר"א, משהו פלאות. אומר, יש ציפורת כרמים, היא סגולה, שוחטים אותה, לאכול אותה, וזה סגולה לזיכרון. אז היא מפחדת, כולם מחפשים אותה, לשחוט אותה, בשביל שיהיה להם זיכרון. לכן, היא אומרת, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. אם הם ידעו מאין פעמים, מאין זה 101. יבוא עזרי, אף אחד לא יצטרך אותי. זה אמת. צריך להשתדל שהאדם באמת יהיה שמח, יחזור על אחד הדברים שאדם זוכה לזכור את הלימוד, אסור לשכוח, שער מלאכה. ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים. זה צריך להיזהר. מה אדם יענה אחר כך בבית דין של מעלה? צריך להשתדל. לא לשכוח את הלימוד. לכן צריך ללמוד בחשק, בשעשוע, איך, בזמרה, ובאמת ללמוד לכבוד הקדוש ברוך הוא. יש כמה דברים שהם גורמים לאדם שלא ישכח. הדבר הראשון, לחזור הרבה. ואז האדם לא שוכח. זה דבר גדול. עכשיו, בהמשך הפרשה, זה אתה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקראו לך שמן זית. עכשיו, אחר כך, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. פלא פלאות. זה לא סתם, הבגדים האלה זה כנגד בגדים רוחניים עליונים. יש בהם סודות עליונים בבגדים. שאדם היה רואה אותם, משהו לא רגיל נעשה איתו. קבל יראת שמיים, הבגדים האלה הם קדושה. למשל, עכשיו אדם לובש בגדי שבת, היום אין לנו בגדים של כהן. גם אנחנו לא כהנים, כל אחד יש כהן, אבל יש טלית. זה בגד של קדושה. בגדי שבת, זה בגד של קדושה. רבנו הרי אומר, אדם לובש בגדי שבת, יש 3 שמות קודש, זה המלבוש של הקדוש ברוך הוא. מכוון אותם, מקבל קדושה.
בגדי שבת, למשל אדם יש לו בגדי שבת, רק בגדי שבת. יש לו חליפה, חולצה, קפליות, הכל רק של שבת. לא יערב איתם דברים אחרים. אפילו יש לו חתונות, לא זה. זה מיוחד של שבת. זה מיוחד של חג. אז אם יש לו אחד מיוחד לשבת, אחד מיוחד, מה יש בזה? כמה היום עולה חליפה? ייקח אבל של 1,200 שקל, משהו טוב לשבת, ייקח הכי יפה. ומשהו, ככה, לא ייקח שחור, משחור את האור לו. שבת רבנו ארי אומר לו, בשחור, ייקח בס כחול בעיר, משהו טוב, יפה, לכבוד שבת, משהו אוהב, אבל לא כהה, לא, שחור לא, רק כחול. לבן, יגידו זה אליהו הנביא. אבל ניקח בגדים יפים לשבת, ורק יחד אותם, זה מקבל קדושה. מקבל קדושה. גם תמיד חכם, צריך תמיד ללבוש בגדים מסודרים, ללבוש בגדי פועלים. פה אתם יודעים, היה הרב שרעבי, האדם היה מסתכל עליו, מה זה? לא אומר כבוד, איזה בגדים, איזה יופי, איזה יראת שמיים. אנחנו היינו באים פה, רק מסתכלים על זה, כולנו נמאס הלב. פעם בא לפה, יהודי אחד היה מתקוטט עם אשתו. מה אצל הרב שרעבי? היה, זהו, החליט, הוא רוצה לגרש אותה. היא מתחננת אליו, למה תגרש? יש לנו ילדים, איזה... לא! הטיפש הזה מה עשה? בא לפה, אבל הוא הרוויח בסוף. מחכה בתור, פה היה עומדים כל יום בתור, זה 100 איש. מחכה כל אחד מהר, אחד שניים. מה שהרב היה יוצא מהפה ככה היה נהיה. והוא מה הוא רוצה? הוא אומר שהרב יברך אותו, שאשתו תסכים להתגרש. הוא אומר, אין לו כוח בשבילה. הוא בא לפה כוח. הוא אומר, רוצה להתגרש. שהרב יברך אותו, שהיא תסכים להתגרש כבר. לא יכול לסבול אותה, נגמר. טוב. בא לפה, הרב מסתכל עליו צוחק. התחיל לבכות, לבכות. הוא אומר, מה יש לך חביבי? למה בוכה? הוא אומר, תפלל עליי שאני באמת יעשה תשובה כבר. הוא רוצה לעשות תשובה לרב דגשם. הוא אומר, יש לך אישה טובה? אתה תישאר איתה? אתה תעשה תשובה גדולה? תתחיל לבכות עוד יותר. הוא אומר, כשבאתי לרב, נהפך לי הלב כולו. ראיתי את הרב, ככה זה האדם היה רואה כהן גדול, עם בגדי לכהן גדול, זה קדושה. זה לא סתם לובש בגדי כהן. משה רבנו היה אסור ללבוש בגדי כהן, הוא לבש חלוק לבן. הוא 7 ימי המילואים, הוא הקריב קורבנות, אסור! הוא רק בגדי לבש איזה חלוק לבן. אבל הכהנים, שלהם בגדים הכל עם קדושה. בטח, זה לא סתם. הכל היה עם ייחודים, לא סתם, מיוחדים. למה? החכם לובש את הבגדים כמו כהן, מפיץ פחד, אימה. אדם רואה אותו, זה תוכו כברו. זה לא סתם לובש, סתם. אתם יודעים מה זה תוכו כברו? תוכו, אותיות תוכו, מה יש בפנים? כף ווו, שם הוויה. כברו, כף וו בחוץ. זה אותו דבר, שם הוויה מבפנים, שם הוויה מבחוץ. היה מספר חם עובדיה, הרב שלנו, הרב זושה מהניפולי. אתם יודעים, הרב זושה מהניפולי, היה אצלו בעיר, בהניפולי, היה מלחמות גדולות. בין מדינות, מלחמה, מה זה מלחמות? המפקד של הצבא, יום אחד פרצו לו לחדר, לקחו את הכספת שלו, הכל מלאה פונט. כל הכסף של הצבא, הכל היה אצלו. נקלות להם מאכלים, מלבושים, היה הון בכספת. פרצו את הכל, לקחו כל הכסף. הביא חוקרים, מי זה, מה זה, בסוף אמרו לו, זה רק היהודים. בהניפולי, אין להם כסף, לקחו לך, עכשיו תראה. מה עשה? שמע את זה, אמר להם, תשמעו, תוך שבוע שלכם להחזיר לי את כל הכספת. והיה. הנה תחזירו, מגרש את כולכם. והיה קר, איזה שלגים. מה תגרש? איפה נלך?
לא לקחנו לך כסף שלך. לא, אתם רק. זה החוקרים, כולם מעלילים עליכם. טוב. הלכו לרב זושה. אמרו לו, מה נעשה? אמר לה, תדאגו. התפלל לקדוש ברוך הוא. היה בוכה. אמרו לו מן השמיים, זה אחד החיילים לקח את זה. הוא פרץ, הוא לקח את כל הכסף. טוב. אמר למפקד, אני רוצה להגיד לך מי לקח את הכסף. אתה תאסוף כל החיילים ואתה תראה. אבל כל החיילים. הוא אומר, זה 1,000 חייל, תאסוף. באו כל 1,000 חיילים, כולם עובדים, נכנס רב שושה, והוא הולך, הופכים, קצת, פרדך, שם אלוקינו. פתאום התחיל לרעוד. אחד החיילים, ולבכות, אני מתחרט. נפל עליו במטה בפחד. תפסו אותו, אומר, זה לא רק אני, זה היה איתי זה וזה, כולנו לקחנו את הכסף, והנה הכסף. בואו נראה לכם איפה זה. תפס אותם, והולך, תלה אותם, ליהודים הייתה עונה. למה זה? האור של החכם, הפחד, בטח תיפול עליהם ממטה בפחד. זה הכוח של זה לא סתם, יש כוח בלבושים של זה כוח מיוחד. זה לא... גם כל אבני החושן, כל אחד יש לו את אבני היפות, יש להם עוד פתודה ברקת, התור האחד, התור השני, כל דבר יש לו יש לו את הסגולה שלו, את הכוח, האור המאיר. לא סתם נותנים את האבן הזאת. זה פלא פלאות. יש בזה הרבה סודות. אתם יודעים מה שלמשל היה רוטשילד. אתם יודעים, רוטשילד נפטר בכספת שלו. הוא ירד לכספת, רצה להסתכל על כל אבני החיים שלו, איזה היה אוהב אותם, להשתעשע בהם. הכספת שלו זה כמו חדר. ירד בפנים, ובלי להסימנים נסגר עליו הכספת, ועכשיו הוא לא יכול לפתוח. בסוף הוא נפטר בכספת שלו. הוציא דם, וכותב שם, הוא העשיר הכי גדול, הוא מת ברעב. כותב על עצמו שהוא מת ברעב. העשיר מספר 1 בעולם. העשיר הכי גדול. זה לא קובע. הילדים שלו פתחו את הכספת, היה שם אחד האבנים העיקרות, כמו ביצה זוהרת, בשלל גוונים. אמרו להם, הסולטן הטורקי הוא אוסף אבני חן, והוא המומחה מספר 1 בעולם לאבנים. והוא אוהב אותה מאוד מאוד. יש לו הרבה כסף. הוא יכול אולי לקנות את זה מכם, יהיה לכם הרבה כסף. טוב. כמה הלכו אליו לסולטן הטורקי. הם היו אותו זמן אזרחים גרמניים. אם היו אזרחים טורקים, היה הורג אותם, לוקח את זה. אבל לא יכול. אמר להם, אני אתן לכם 500,000 פרחים. זה היה זכות, המטבע שווה אותם הימים, משהו מיוחד. אמרו לו, תשמע, הם היו סוחרים ממולחים. אמרו לו, לא פחות מ1,000,000 פרח אחד. 1,000,000 פרחים מושלם. איך אתם מבקשים דבר כזה? אני הצעתי לכם מחיר ברוחב יד. טוב מזה לא תסוגו בעולם. אמר, טוב, אם לא, לא. עלו למרכבה שלהם ונסעו. הגיעו לאכסניה שלהם, איפה הם מתארחים, שם היה תינוק שהפריע, נתנו לו, הרבה הפריע, והיה חולה, מחלה נדירה. אז נתנו לו את האבן, להסתכל עליה בינתיים, למה הפריע להם? אמרו, מה יש? להסתכל הילד באבן, מה שלא היה בעולם, האבן, הבן אדם הזה נהיה בריא, הילד הזה. לא מאמינים אף אחד שהילד הזה נהיה נורמל, נהיה בריא. הם, אבל מה, התחרטו, אמרו, נצא לסולטן, נגיד אותו, מוכנים, ב500,000 פרחים, באמת לא ישיגו. לקחו את האבן, נסעו לסולטן. אמרנו, בבקשה. אמר להם, תרגז הסולטן, אומר להם, אתם משקרים אותי? זה לא זאת האבן. אין לה את הזוהר שלה, זה לא זה.
מה פתאום, אנחנו לא משקרים, זה האבן. לא! זה לא זה. חביבי, זה האבן, אני מכיר באבנים, אני מומחה. זה לא זה האבן. שאל אותם, אולי מישהו לקח את זה, אולי מישהו השתמש בזה, אולי מישהו החליף לכם. אומרים לא. אחד לא נגע. כן, תינוק אחד חולה, הוא אומר זהו זה, זה האבן הזאת. אם אדם חולה קשה, היא מרפאה אותו והולך הכוח שלה. עכשיו היא כבר נעשתה אבן אחד, זה סיפר את זה הרבי משינבה, והיה אצלו איזה אחד חולה, לא ידעו מה לעשות איתו עם החולה הזה. המשפחה בוכים, הוא אומר תראו, אם אדם צריך להיות בריא, עילת העילות זה סיבת הסיבות. רוטשילד מת בכספת, הבנים שלו נסעו רחוק לסולטן הטורקי, הלכו התארחו בבית הזה, כל זה כשהוא סיבב, כי הילד הזה צריך לחיות. ומה ירפא אותו? האבן הזאת. אתם דואגים לקדוש ברוך הוא? אתם תתפללו לקדוש ברוך הוא? הוא יודע להמציא את הרפואה. רואים כמה יש כוח מיוחד. אצל הקדוש ברוך הוא יש כוח. לכן צריך, כל הדברים האלה הם מאירים ומזהירים. המלבושים של הכהן, האבני האפוד, לא סתם הקדוש ברוך הוא ציווה כל דבר בדבר, איזה אורים בתומים, איזה אפוד, איזה... אשרי עין ראתה כל אלה. כולנו מחכים לדבר הזה. אבל איך היה כתוב? המעיל, והיה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב מעשה אורי כפי תחרה, יהיה לא יקרע. תמיד אני אומר על זה מה שאמר רב שמשון מאוסטרופוליה. יש לו פה סוד גדול. אומר רב שמשון מאוסטרופוליה, הסמ"ם, כשמתחבר עם פלונית, אוי ואבוי, מקטרגים משהו לא רגיל. יוצא צרות גדולות. הם מתחברים ביחד. עם ישראל, חס ושלום, שלא יעשו חטאים. הלוא מה קורה? החטאים של עם ישראל, הם גורמים לשכינה שתלך לגלות. כשהשכינה גולה, מה היא עשתה מסכנה השכינה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, את כל הזמן מרחם את הילדים שלך, משפיעה עליהם כל טוב שהם צריכים, נותנת להם שפע. אפילו שהם חוטאים ועושים, במקום שאת נעניש, את מורחת את הכל. משפיעה, נותנת, הילדים שלך, מנשקת אותם, מביאה להם עוד ועוד ועוד, מתפללת, בוכה. אז הם הלכו לגלות, גם את תלכי לגלות. אז הוא אומר, בזוהר הקדוש כתוב, כשעם ישראל חוטאים, זה כמו שהאדם שמים אותו באדמה, אחרי 3 ימים כתוב, שיוצאים התולעים, נפתח לו הבטן, נעשה תולעים ובאים ועושים לו בעיות. אז הוא אומר, זה אותו דבר, השכינה ברכה, האדם מלא חטאים, התולעים באים. מי זה התולעים? שמה אומר הזוהר? זה אדום וישמעאל, עשיו וישמעאל. אלה באים על עם ישראל ועושים שמות. כל זה בגלל העוונות. חוזרים בתשובה, התולעים האלה הולכים. אדם נהיה קדוש. התולעים לא יכולים לגשת אליו. אדם קדוש אין תולעים. איפה באים התולעים האלה? כך זה זוהר הקדוש, זוהר חדש, בדף קוף א', תראו. הוא אומר זה, כשעם ישראל עושה חטאים, מתחברים 2 קליפות. סמ"ם ופלונית. מתחברים, ואז יש קליפות קשות. מה הכוח להפריד ביניהם? יש שם קדוש. נקרא כף פי יוד, כפי. זה מפריד ביניהם. הוא אומר, וזה שכתוב בפרשה שלנו. והיה פי ראשו בתוכו. שפה יהיה לפיו סביב. מעשה אורד כפי, תחרה. יהיה לא יקרע. אז תראו. והיה פי ראשו בתוכו, צריך לסגור את הפה. שפה
יהיה לפיו סביב מעשה הורג, לפיו, למד. סביב, סמך. מעשה, מם. הורג, סמך, מם, א', למד. ראשי תיבות. אחר כך, תחרה יהיה, לא יקרע, פלונית. תף, תחרה יהיה, תף יוד. לא יקרע, עוד פעם, למד יוד, תף. מה מפריד ביניהם? כפי. אז עוד פעם, שפה יהיה לפיו סביב מעשה הורג, כפי. תחרה יהיה, לא יקרע, פלונית. ראשי תיבות. אומר בזה שכתוב וסתוקותי כפי עליך הדוברי. זה מגן מן המחבלים. מכל העורבים, מכל הצרות. מה זה? פי. צריך לסגור את הפה. לכן זה האפוד, ראשי תיבות, על המדע פושעים דרכיך וחטאים אליך ישובו. זה דרכי התשובה. אדם יקפוץ פיו מלדבר. שפה יהיה לפיו סביב. לכן יש לפה חומה סביב הפה. שיניים, שפתיים. צריך לסגור. לכן אפוד גם תראה פה. הוא מגיד עתידות האפוד. הפה של האדם יכול היה, אבל אם הוא פה קדוש, יכול לדבר טוב. אם בר מינן, הפה הזה, לכן צריך הרבה שאדם שומר פיו ולשונו, שומר מצלות נפשו. באופן שהמשכן והכלים שבו, כל הבגדי כהן, כל השמן זית, איך שאדם יעשה את השבת, איך שאדם יחזור על הלימודים שלו, איך שאדם ישמור את הפה שלו, איך הבנים האלה, כמה הכוח שלהם רב וגדול, ואדם ישמור את עצמו. כל זה בשבילנו, ועשו מקדש ושכנתי בתוכם, שהשכינה תשרה בתוכנו. קמים עלינו, מכל הצדדים, אוי ואבוי, מה נעשה? אז זה הכל, אם אנחנו נלמד תורה, נלך בדרכי השם, הם לבד הולכים. התולעים האלה לא יכולים לחיות. הולכים. אם חס ושלום לא הולכים בדרכי השם, באים התולעים, באים האויבים האלה. ולכן צריך זהירות גדולה, שאנחנו בעזרת השם נלך בדרכי השם עכשיו. הנה עכשיו זה השבוע האחרון של השובבים. נעשה תשובה, מחר יהיה פה תיקון גדול בעזרת השם. יום שני של השובבים, יום שני מחר, זה הימים האחרונים של השובבים. מחר נעשה פה תיקון היסוד ותיקון כללי. בעזרת השם, השם יזכנו. צריך כולם לבוא להשתתף. לא משנה איפה הם הולכים, העיקר נעשה תשובה שלמה. נלך בדרכי השם. אז נברך בעזרת השם. כל החברי השיעור, כל המאזינים, דרך הלוויינים, דרך רדיו מורשת, רדיו דרום, ערוץ 2000, הקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובאה מעתה ועד עולם. נזכה למאור הזה הגדול, שמן זית זך, כתית למאור של התורה. ועל ידי זה נזכה בעזרת השם כולנו, ללכת בדרכי השם, להאיר את האור הגדול, לדחות את החושך מן העולם. כי האור שמדליקים אותו דוחה את החושך. וכך יהיה בעזרת השם, ויהיה אור לכל בני ישראל, היה אור במושבותם, וכן יהי רצון ונאמר אמן.